אם את רוצה טכניקה אחת פשוטה ויעילה שתעזור לך בכל מה שקשור להתמדה בכושר ותזונה נבונה, הווידאו הזה במיוחד עבורך. היי, אני דקלה, נעים מאוד, טריינרית NLP והבעלים של סטודיו די בלנס. בווידאוים הקרובים אני הולכת לעזור לך ולתת לך טיפים מעולים בכל מה שקשור להתמדה בכושר ותזונה נבונה בעזרת חשיבה מודעת וכוחו של תת המודע. במידה ואתם חדשים כאן, תוודאו שאתם לוחצים על כפתור ההרשמה שבתחתית העמוד, כדי לא לפספס שום טיפים בעתיד הקשורים לאיך להתמיד בכושר ותזונה נבונה בעזרת שינוי דפוסי חשיבה. מתחילים. אז כמו שאת בוודאי כבר יודעת, אנחנו חושבים במהלך היום בין 60 ל-70 אלף מחשבות, ש-90% מאותן המחשבות הם למעשה אותן מחשבות שחשבנו אתמול. המחשבה שלנו היא הגורם העיקרי לכישלון שלנו בכל מה שקשור בהתמדה, בשגרת כושר, בתזונה נבונה. אז בעצם מה שאני אומרת כאן זה גאוני, כי בעזרת המחשבה שלי ושינוי דפוסי החשיבה שלי, יש לי אפשרות להצליח ולהתמיד בדבר שכל החיים כל כך רציתי לעשות אותו. אז בסרטון הזה, ממש עכשיו, אני הולכת ללמד אותך טכניקה שתעזור לך בתהליך. תישארי איתי כי הטיפ הזה יעזור לך במיוחד. אז לשבת, באמת ולרשום, מדוע זה חשוב לי? מה המטרה שלי? לאן אני רוצה להגיע? ולמה זה כל כך חשוב לי? למה להגיע לשם כל כך חשוב לי? טיפ ראשון, להכין מראש את הלוז שלך. לדעת שבימים הספציפיים האלו ובשעות הספציפיות האלו, שום דבר לא זז. בדיוק כמו שאת קובעת פגישה עם הבוס שלך בעבודה. טיפ שני, מניסיון שלי, להכין תיק, שבתיק הזה יהיה לך נעלי ספורט, גרביים, מגבת, טייץ, גוזייה, חולצה נוחה לאימון, שלא יהיה מצב שתגידי פספסתי את האימון כי שכחתי לקחת תיק. הדבר השלישי, והמאוד מאוד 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 חשוב, שיניע אותך לשם, זה המחשבה שלך. אל תחשבי על ללכת לאימון, אל תחשבי על איך אני אעשה את האימון, או כמה קשה לי באימון. תמיד תזכרי במחשבה שלך בסוף האימון. איך הרגשת אחרי האימון? לאיזה תחושות האימון הזה גרם לך להרגיש? לאיזה תחושת גאווה ורצון להמשיך ולהתמיד שם? ואיזה בוסט זה נתן לך להמשיך את היום? במידה ועשית אימון בבוקר, זה פותח לך את כל הבוקר. במידה ועשית אימון ישר אחרי העבודה, זה משחרר לך את כל הסטרס ואת כל המתח ואת כל האיכסה שצברת במהלך היום, ואת מגיעה הביתה עם אנרגיות אחרות. זה ישר ישפיע גם על הרצון שלך ללכת לאימון, וגם על המשפחה שלך, על הבן זוג שלך, או לכל מי שאת פוגשת בבית אחרי האימון. אז הטכניקה העיקרית זה לשבת ולרשום מדוע זה חשוב לי, מה המטרה שלי, ומדוע זה כל כך חשוב לי. במידה והרגשתם שהטיפים בסרטון עוזרים לכם, אשמח אם תשתפו אותי בתגובות של הסרטון למטה, ואשמח לענות על כל השאלות במידה ויש. להורדת המדריך, הנוסחה הייחודית המשלבת כושר, תזונה נבונה ו-NLP, אתם יכולים ללחוץ על הלינק בתיאור הסרטון למטה. ביי!